שלום, היום אנחנו נעשה סרטון שאנחנו בעצם מעלים דמות ל1,000, יאללה, שימו רדי, בואו לא נחנוק. פרק אחד. בקרוב גם נעלה לכם סרטון שאנחנו מעלים, עולים בטופ בעצם. אז יאללה, משחק ראשון. בואו נקווה שזה יהיה לנו די בייזי. אני יודע שאני אדלק לכם, עכשיו נראה לכם את המשחק, ונחזור לכם בעצם ב-900 או 900 ומשהו. כאילו שאני אהיה ב-900. ווילו שבורה. ווילו דמות מטורפת. שמע, אחרי שהשגתי את הסטאר פאוור לזה, אני מרגיש שכאילו פתאום נהיה לי הרבה יותר קל עם דרקו. מי השיג לך אותו? יש לו את הגאדג'ט שאפשר לפגוע בך. אני בחרתי, אוקיי, ירד טוב. אני בחרתי, כאילו לא בחרתי בשום גאדג'ט. כאילו הסטאר פאוור. אנחנו המובילים של המשחק. מקווה. לא, יש כאן באז על 6. אני הורג אותו. אני הורג כאילו את החבר שלו. יואו, היה כאן סולו אחד שפתאום זימן, בדיוק כשהרגתי אותו הוא זימן את הזה, אני קוקט. אני כנראה קוקט, אין לי איך לראות בדריל ויש עליי דריל. ויש עליי עכשיו באז. יואו! הצלחתי עוד שנייה לברוח. לא, אם לא שמו עליי אולטי. לא מוותרים. כן, לא מוותרים, יאללה. נותנים פה פייט. כל מכה שלי, אני אגיד לכם מה הכי טוב בו, שכל מכה זה אולטי. מכה, אולטי. מכה, אולטי. ליאור, אני חודר? טוב, הרגתי אותה גם, הרגתי אותה. עשו אותה נורא. אולטי. אין לי איך. טוב, לא נורא. טוב, לא נורא. אז אני בינתיים 817. אתם יודעים מה אני רואה? לפני שזה, אני יודע שיש לי מגה בוקס. יאללה, יאללה, תן לי מזל, אנחנו פותחים מגה בוקס. מה חדש אצלי? יאללה. ו9. מגה בוקס, אתה חופץ. חופץ. לא, בוא נראה. אוקיי, 50 בלין. אוקיי. 10 קרדיטים. מה אפמן. טוב, אבל בוא. יש לנו עוד אחד, יאללה. מגה בוקס אתה חופץ. מגה בוקס אתה חופץ. חופץ. יאללה. איי. בוא, יש לנו 2 סטאר דרופים. לא אכפת. בוא נראה נדיר. ונדיר. טוב, אז נחזור אליכם ב-900. נחזור אליכם שאנחנו נהיה ב-900. אוקיי, אז כמו שאתם רואים הגעתי ל-900 ויאללה, בוא נתחיל. טוב, אז חברים, אנחנו התחלנו את המשחק. ג'י. יאללה. אוקיי, יש כאן סיריוס, זה קשה טיפה. ויש כאן 3 אנשים שהם כבר על 1,000 גביעים. נראה לי שנראה לכם את המשחק, ואז נראה לכם על עד שנגיע ל-950, 940. אוקיי, יש פגוע. לי את הגאדג'ט שעושה... ליאור, תעזור לי. ורק יש פה זוג אחד שכל... וואן. יאללה. יאללה, לא נורא. איזה בושות אתם עושים. יש פה זוג אחד. יש כאן באז. אומייגאד, הזה על איזה 1,000. גרוע הגרום הזה. הוא על 1,000. הוא על 1,000 וגם הגרום. נדפקנו על אנשים על 1,000 גביעים, אין לי מושג למה. בריחו. אוקיי, אני מקווה שיחסלו אותו. מישהו יעשה לי פה בלאגן. אסור לנו אותו פעם. אוקיי, בוא נלך לשיח, אסור לנו את הפרבה. כל אחד שיהיה במקום אחר. יופי, ירד טופ. הנה, טופ 3. הוא לבד, נראה לי הוא לבד. לא, הוא לא לבד, הטריו שלו ממש חזקים. לא. הנה, אז נני זה הטריו שלו. ועוד עם זה. אבל הגרום שם הורג אותו. הגרום שם הורג. אם אנחנו צריכים להתחמק, אני עכשיו מתחמק. מה עשינו לו? אבל מתחבאים באותו שיח. באז הינד סווים. אני הורג את הבאז. צריך להרוג את הבאז ואת השרזה זה לבד. אומייגאד! יש, יאללה, קרוב אחריה. יאללה, יש לנו סיכוי. אין לנו. לא נורא. מה עשו לנו? יאללה. טופ 3? אוקיי, אז אנחנו 912. בוא נעשה עוד משחק, ואז אני אחזור אליכם רק שנהיה ב-950. לי היה דווקא רצף, עלה לי 9 גביעים. תכתבו בתגובות אם אתם אכלתם את רוב המשלוחי מנות, או שנתנתם לחיילים. וואלה. ויאללה, מתחילים את המשחק. אני וואלה לא נתתי משלוחי ויאללה, מנות לחיילים. מתחילים את איראן. האמת שאני הייתי מה אצל אתה החבר לא שלי כל מבין? אחד. שמרתי לי רק 5 חטיפים ואת כל השאר נתנתי לחיילים. לזה קוראים בחור טוב. נכון, כי אנחנו מכסחים. תלמדו מיין. שלהם. תרשמו בתגובות W יאיר.
הם תכתבו גם בתגובות, הם יאיר מלך. לא, ראיתם את התגובות שלנו? וגם רוי עונה לכם על כל דבר. כן, אני אענה לכם, אשים לכם אפילו לייק לתגובה, כל מה שאתם רוצים. אני אפילו יכול לפרסם לכם אם אתם רוצים, כשהערוץ שלנו יתפרסם ותעזרו לו. אני גם יכול לפרסם אם לכם יש לכם ערוץ יוטיוב, תכתבו, ונפרסם לכם. יש לי ערוץ יוטיוב, רוי ישים לכם סאב. ושימו לב, גם בלייבים וגם סתם בתגובות, אני שואל מי רוצה מוד. אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה מוד, אבל מוד זה כאילו שאתם יכולים כאילו לשלוט בדברים. נגיד בלייבים אתם תוכלו למחוק הודעות לא יפות. אני מקווה שלא תעשו סתם, כי אם אתם תעשו סתם, אני אוריד לכם את המוד. אבל אם אתם תהיו פעילים וזה, אני אוכל לתת לכם. אבל לא ליותר מדי. ובשביל מוד אתה צריך לכתוב תגובה, לשים לייק, לשים סאב להירשם. זהו. כן, כן, גם להירשם לערוץ. להירשם ולשים... כי כרגע זה יהיה לכם קל, אבל כשהערוץ שלנו יתפרסם, אתם תגידו לחברים שלכם, יואו, יש לי מוד בערוץ להם. תתמכו בנו, תאמינו לנו, הערוץ יתפרסם. אין סיבה שאנחנו משקיעים ככה בסרטונים, שגם היוטיוברים הגדולים, אבל הם מקבלים מיליוני צפיות והמון כסף. יואו! אל תגזים, בישראל מיליוני צפיות. המון לא, כאילו, הרבה. ביטוי כזה. הרבה צפיות, הרבה. מיליוני צפיות בישראל זה שיא. רק ביום זה איזה ביליון של... חוץ מהאביתר הזה עם הכלבה שלו. מי זה? באמת. אביתר עם הכלבה שלו. אף אחד לא יודע שהוא ישראלי. אביתר, מי זה אביתר, יאיר? אתה רוצה לספר לנו משהו? אז זה עם הכלב הזה. מי שאתה לא זוכר שהוא לוקח את הכלב שלו. ג'י. יש לו 8 מיליון סאבים. אני יודע... טוב, אז נחזור שאני אהיה על 950, ואז אני אראה לכם עוד את משחק העלייה. אוקיי, אז הגענו ל-950, בואו נראה לכם משחק אחד מה-950, ואז נחזור במשחק העלייה. יאיר, שים רדי. גם ליאור על 900 אם אתם שמים לב. טוב, אז מתחילים את המשחק. יאללה, להיות רציניים. אני רציני מספיק. אללה. יאללה, רציניים. יאיר, תפסיק להצחיק אותי. בואו תעזרו לי. יש עליי את פייפר. יאללה, אתה יכול על פייפר, כאילו, תלוי את... הלו. קוסקוס. יאיר, תפסיק להצחיק. נו, פייפר, נו, זה לא היום. יואן. עמד שמרן. כאילו, מה המגה, פם? וואי, איזה מתח. רוי, איזה מתח. רוי. 100 HP. רוי. יואו, עוד שנייה, תיתן שם דאבל קיל שאני 100 HP. ליאור לא למות, אני מבקש. תהרוג אותה, היא לבד. היא נראה לבד. היא לבד, רוי אמר שהיא לבד. אז היא לבד. לא, היא לא לבד. חכו לי, יש תשמנים. עכשיו אני אוהב אותך. ברחו. מה אתם חרטט? ברחו, כל אחד בורח לצד אחר, סבבה? כל אחד לצד אחר. הלו. תפסיק להצחיק. גוד. אני מת. תפסיק להצחיק. ברחו. יאללה, להיות... תפגעי בי בבקשה. יאללה. לא, תפגעי בי. הקרוא הזה לבד. לא, שהוא עם הסרג' הקרוא. הייפר סארס. זה מי זה יפגע בי? אני אפגע בך. יש לי הייפר סארס. יאיר ימצא... יאיר. מה אתה עושה? טוב, נראה לי פשוט נחזור אליכם במשחק העלייה, כי כשאנחנו נצלם אנחנו פחות מרוכזים. אוקיי, אז הגענו למשחק העלייה. אני מקווה שמאוד שזה משחק העלייה. יאללה, שימו רדי. יאיר. יאללה. טופ 1, יאללה, let's go. סוף סיימנו. וואי, זה עומד להיות משחק חונק. יודעים גם ליאור הוא אח שלי, שזה בעצם מי שמשחק עם סטו, ויאיר הוא חבר. אנחנו גרים במקומות שונים, ואנחנו גרים בקרוון גם. אנחנו צריכים כל התראה ללכת לממד הציבורי. לממד ציבורי? כן, שיש שם מלא אנשים. זה מאוד מעצבן. לא, דווקא אצלנו זה די כיף, כאילו זה כל החברים שלי. כן, לנו אין כל כך חברים באזור. כאילו,
יש לי רק עוד חבר, כאילו, שאני לא יודע אם אתם מה מכירים זה אותו. חברים? כל השכנים שלנו, ואצלנו השכנים זה לא כמו אצלכם. לנו יש רק שתי שכנים שהם חברים, אבל אחד בכלל לא בא. תסתכל. כי לא יודע, הוא הולך למקום וזה. ואני לא יכולה לעלות, הסרטון הזה יעלה באיזה פער של שבוע, בגלל שאני אלך לסבתא וסבא שלי, ואני לא יכולה לערוך לכם ולעלות לכם. אני אנסה לעלות, אולי יהיה ירידה. בום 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 בום. נו, הוא עולה HP. לא, אתה לבד. טופ 1 כמעט אין לנו סיכוי. אפשר לברוק מכונה. אולי טופ 2. נו. טוב, זה לא זה. יאו, ברח. ברח. יש. תחבא בשיח. אפשר מקום ראשון. לא, אפשר. אפשר. זה לא משנה הפער בכמות גביעים הזאת. נגיד שהם רבים, אז הם יהיו כזה 1 HP, ואז נלך עליהם. שיט, הם לא 1 HP. לא. יאללה. טוב, מקום שני. אוקיי, רגע, בוא נראה. כמה עלית? בוא נראה. 990. 3 גביעים! טוב, יאללה, משחק אחרון. משחק עלייה ל1,000. יאללה. אמא. Let's go! ג'י. ואם לא ראיתם את השורט שלנו... וואי, אנחנו יצאנו נגד מישהו על 1,000. עוד. טוב, שאחד מאיתנו יתקמפר, ליאור נראה לי אתה תתקמפר, אתה הכי לא, טוב. הירייה שלי זה אולטי, אז אני הכי טוב בלברוח כזה. נו, אז תתקמפר. אנחנו חייבים טופ 2. חייבים טופ 1. אני לא מאמין שחסר לי 3 גביעים. יאיר, מה? נו, וולטר, תפרגנו ב3 גביעים. כן. אני ממש צריך ללכת. היה באמת משחקים שפשוט היינו אמורים לקחת טופ 1, אבל איכשהו פשוט הכל השתבש. אומייגאד. אוקיי, הם חזקים. חזקים טיחות. הם לא עד כדי כך חזקים. זה דג, זה דמות שבורה. הוא 4 HP, יש שם ליאון 4 HP. הנה, הוא כבר לא... כן, דג דמות שבורה, אני גם העליתי אותה. או יש לה דג אולטי. יאללה, 8 פאור. הוא פשוט לומד. אני בא. אין לי אינטרנט. כן, ראינו שחזזת רגע. אולי גם... פאור-אפ זה לא משנה. זה משנה יכולות. כן, הפאוור-אפ באמת בכמות גביעים הזאת לא משנה. לא, אבל הפאוור-אפים כן עוזרים. הפאוור-אפים מאוד עוזרים. הם הופכים את המשחק לקל פשוט. 10 פאור. כאילו שאתה על קצת גביעים זה ממש. אוי, באמת שיש לי לרוזה את הגאדג'ט הכי מעצבן בעולם. חכה. לא, חכו שהאולטי שלו ירד. אוי. אומייגאד. טוב, הקפת אותי. אני הנה, הייתי נגיד חייב. זה משחק שהיינו אמורים לקחת. רגע, יכול להיות שניקח אותו. יש הרבה סיכויים שניקח. הבא בלבד. כן, יאללה. יופי, טוב שלך. גלוי. לא, חברים שלו חזרו. לא, חברים שלו חזרו. כולם. אנחנו דוחפים אותם לזום. נו באמת, איזה אולטי שבור. שונא את האולטי. די, יאיר, אל תמות. אולטימה אתוקה. יס, יאללה, מקום ראשון. איך אני אוהב. טוב. ג'י. 1,006 גביעים. let's go רוי. אוקיי, יו. אדון הצינוק. W. דאבל בצ'ה. יאללה, אדון הצינוק. יאללה, יו. עמנואל אלה. איזה מגניב. W. דאבל בצ'ה. GG, יאללה. דרגו, 1,000 גביעים. טוב, אז עכשיו בזמן שאתם רואים את הדבר המעניין הזה, אני מאוד אשמח שתשימו לייק וסאב, גם יאיר מאוד ישמח. אנחנו חייבים להגיע לכמה שיותר סאבים, זה באמת, אנחנו רוצים שהערוץ יתפוצץ, ואנחנו חייבים את העזרה שלכם. וגם תראו את השורטים שלנו, יש המון ברקודים. אז... ואם לא תפרגנו 9 בלייק. פרסטיג'. יש 3,000 לחיצות בקליקר. אוקיי, אז יאללה ביי.